מאיה קורמן, בת ה-28, חותרת קייקים מקצועית שייצגה את ישראל באליפות העולם, נזקקת בדחיפות להשתלת כליה. היא פונה עכשיו לעזרת הציבור בקמפיין גיוס המונים כדי לגייס את הסכום הדרוש לעבור השתלת כליה בחול. שלום למאיה קורמן. שלום, ערב טוב. אולי לפני שנתחיל עם סיפור גיוס ההמונים, ספרי לנו קצת על הקריירה שלך כחותרת מקצועית. טוב, אני יותר אוהבת לחשוב על עצמי כמאמנת מקצועית. היום את כבר מאמנת. כן, אני גם חותרת, כרגע בחתירה. התחלתי בקייקים אולימפיים לפני 10 שנים, ולפני כמה שנים גם התחלתי בחתירה אקדמית, והתחלתי גם לאמן, גם בתחום של חתירה וגם בתחום של קייקים. גם ילדים ובני נוער, נכון? נכון. בעיקר ילדים ובני נוער בתחום התחרותי, ומבוגרים יותר בתחום העממי. והעובדה שחלית שינתה לך לחלוטין את החיים. כן, נכון. כלומר, בחודשים האחרונים החלה הידרדרות מאוד חזקה, לצערי, ופשוט לא יכולתי כבר לתפקד רגיל, למרות כמה שניסיתי, ונאלצתי להחסיר הרבה, ופשוט לא יכולתי לתפקד ביומיומי. כן, ובארץ לא הצלחתם למצוא תרומה מתאימה. ספרי לנו על הקושי שמולו את ניצבת עכשיו. ניסיתי בארץ קודם למצוא תרומה באמת, ופניתי לרב עבר, שאולי יעזור לי למצוא פה תרומה בארץ. זו תרומה אלטרואיסטית, כי אצלי במשפחה אף אחד לא מתאים. מצאו לי איזשהו תורם לפני חצי שנה, קצת יותר, ביוני. כן. התחלנו פה תהליך, קיוויתי באמת לעבור בארץ את התהליך, ואחרי 5 חודשים קיבלתי טלפון שהוא נפסל. בלי שום הסבר למה, איך, מה, מי, מו. הוא נפסל, וגם סוג של... לא נתנו לי תקווה לזה שגם יקרה בזמן הקרוב פה השתלה. ולצערי לא נותרה לי ברירה אם אני רוצה באמת לא להיות תלויה בדיאליזה, כי היא עשתה לי הרבה תופעות לוואי ש... אפילו עוד יותר גרועות מהמצב שהרגשתי פה קודם. לעבור בעצם השתלה בחול. כן. אז אנחנו רוצים באמת לפנות למי שרואה אותנו עכשיו, איך מוצאים את הקמפיין, נכנסים לגיבבק. לגיבבק, ועושים השתלת כליה למאיה, ו... ואת צריכה לגייס 400,000 שקלים. נכון, את כן. את כבר יודעת איפה את צפויה לעבור את, את ההשתלה? איפה בחול? כן, התקשרו אליי שאני יכולה לעבור את ההשתלה בקזחסטן. אוקיי, אז אנחנו באמת נמשיך לעקוב ונבקש מהצופים כמובן לתרום, ונשלח לך רפואה שלמה, ותודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך. תודה רבה.